יותר כיף מלראות את התוכניות שאתם הכי אוהבים בטלוויזיה? לראות את הכוכבים שאתם הכי אוהבים בטלוויזיה צופים בדיוק באותן תוכניות בטלוויזיה בזמן שאתם צופים בטלוויזיה. הורידו חינם את אפליקציית The Couch ילדים ותוכלו להצטרף אל טל, דנה, עודד ואורחים נוספים לצפות, לקשקש, לנשנש ולדבר איתם בצ'אט בזמן אמת. ובשלישי, The Couch ילדים מגיעה לשלב ההצלבה ביורוליג עם מכבי אלקטרה. אפליקציית The Couch ילדים, ככה רואים היום טלוויזיה.